בגיל 3 הבן שלי מעוז קיבל ממני את הכדורגל הראשון שלו בחיים. אמא שלו עליה השלום הייתה אשכנזיה טובה, אמרה לי, אברהם, עזוב, הילד לא יהיה שחקן כדורגל בחיים. ערב טוב לכם, אנחנו פותחים בידיעה מרעישה. מעוז אלפסי, שחקן הפועל מחנה יהודה, חתם היום בקבוצת הפאר הטורקית טראבלספור. דובר הקבוצה מסר שהחתמתו של אלפסי עברה במשרדי הבקרה התקציבית של ההתאחדות הכדורגל הטורקית, והוא יוכל לשחק כבר בשבוע הבא מול גנצ'לר בירלי. מעוז אלפסי חתם בטורקיה. הבן של אברהם הפיצוחים, אני לא מאמין לכם. כן, חבר'ה, מעוז אלפסי חתם בטראבלספור. זה יעשה לו רק טוב. הוא יתחזק, הוא יתחשל, הוא ישתפר. הוא יחזור לכאן שחקן הרבה יותר טוב. שחקן פחות טוב, הוא כבר לא יכול לחזור. מעוז אלפסי, גורבי חורד, טראבלספור. מרשול גרביצ'י, חרטבונה של הגרטה. מרשי גרבורטו, שגרי חורבה שאין את הרגלו, שרבור קרטין שתירי במגה, קרבר שנגנס. מעוז אלפסי חתם בטורקיה. מעוז ואני עוד הכרנו בסדנה למודעות וצמחה אישית. אני מה זה התגעגע אליו שיהיה בטורקיה. היום אני מקווה שאימא שלי רואה אותו שם למעלה בשמיים ומורידה בפני את העיגול הזה של המלאכים. ומוחה ככה דמעה ואומרת לעצמה, וואלה, בן שלי מעוז אלפסי, שחקן חיזוק באירופה.